אחד שאל אותי למה אחרי שנגמר הקורונה אני נוהג לא להושיט יד לאנשים. תשובה ראשונה, איפה כתוב שנגמר הקורונה? לא נגמר. צריך עדיין מאוד להיזהר. אז יש דברים שהם טרחה גדולה, לשים קפסולות, גם מסכות, אבל בלי שיש מקפידים גם עכשיו ללכת עם מסכה. אבל כן לתת ליד, לא לתת ליד, זה לא טרחה. ב', אין שום מקור בהלכה לתת יד. יש רק לתת יד לקניין, מה שנקרא קניין סיתומתא. קניין סיתומתא זה דברים שאנשים הסכימו שזה יהווה קניין, אז יש גמירות דעת וזה מהווה קניין. אבל בתור ידידות לא מצאנו. זה מן הגוי. גם הגויים לא יודעים איפה זה בא. יש אומרים שזה מנהג תימני, טרום אסלאם. יש אומרים זה ברית החדשה. יש ביטוי בברית החדשה. מחזיק אני מחזיק לך באצבעות. ברית החדשה. יש אומרים פולחן חברתי בריטי. מלפני יותר מחמש שנה. יש אומרים קווקרים. אנגלים, 400 שנה. יש אומרים נשיא ארצות הברית ג'פרסון בחלופה לקידה. יש אומרים כדי לוודא שהוא לא מחזיק נשק ביד. כלומר, אנחנו חברים, מתקרב, וביד יש לי סכין קטן, מכניס לו בבטן, לכן תופסים את היד, או שלא פתאום יקח את החרב, מתקרבים, תופסים את היד. לפעמים יש לו גם סכין מושחל בשרוול, מתקרב, ובבטן. יש אומרים טקס של הבונים החופשיים. הקיצור, לא יודעים מאיפה זה בא, ואין לזה מקור, וזה גם מסבך. כשרוצים אישה מושיטה יד, אסור להחזיר. האם יש להקפיד על שוונח ושוונה? בוודאי. לא בוודאי, אלא בוודאי, שוונה. אפשר לקבל את הסידור של יחום מונח על השולחן. ודאי שצריך להקפיד. מי שמסתבך בזה ולא מצליח, זה מבלבל אותו בתפילה, זה יתפלל עם טעויות, עם שגיאות, עם שגיאים. על השולחן שלי יש סידור קטן, חום. מצאת סידור קטן חום על השולחן. יותר טוב להתפלל עם טעויות, הנה, סידור. טוב לו לאדם סידור שלו מתשעה סידורים של חברו. ושיתפלל איך שהוא מתפלל. זה יגיד בגמרא. אנשי בית שאן קוראים לעין א', לא' ע', לח' כ', לח' ח'. אשכנזים, כן. לא נורא, אבל לכתחילה, נראה, 18. אמר חד, אמר חד, ישראל יעקב, אלא גדול, גמר, אמר חד, אמר חד, אמר חד, אמר חד, אמר חד, חזור משמעים, אמר חד, אמר חד, אמר חד, אמר חד, חלקל לכם וחסד, מחלקל, זה שוונה, ודאי. תמיד כששחר כך, שזה אבא, סומר נופלים, לא נופלים, אלא נופלים, סומר נופלים.
הופך עולים עתיר עשרים, כן ישוע גם יכול הרבה לגרוז מידע אלה, כן הכל מציע השם, נראה כל עשרים, עבור עשרים, עבור עשרים, עבור עשרים, כן? בכל יום יהללוך, לא יהל, לוך. יהל, יהל, יהה, יהה, ללוך. אם הקדוש ברוך הוא יעשה את החנינה לעמדת מבינינו, חוננו. אגב, חוננו, גם ספרדים צריכים לומר חוננו. קמץ קטן, כשיש קמץ ועברה סגורה, בלתי מותאמת, זה הופך לאו. יש עברה סגורה, אדם שאומר לך. לך עברה סגורה. מה עברה פתוחה? אז אם זה עברה פתוחה, אין מה לדבר. זה אה. אם זה עברה סגורה, תלוי אם היא מותמת או לא. למשל, לבב. לבב. עברה סגורה. וב. לא. לבב. אז עברה סגורה מותאמת. לבב. אבל אם היית אומר, היית אומר לבב, היית צריך לומר לבב. אז פה כתוב חוננו, זה עברה סגורה. למה סגורה? חוננו. לא. יש דגש בנון. זה כאילו יש שני נונים. חוננו. וכי אוכן זה עברה סגורה, בלתי מותאמת, ולכן גם אשכנזים או, הספרדים או, חוננו מאיתך, לא מאיתך, מאיתך, שוונה, מה שאומר בנו, קרבנו, לא קרבנו, אלא קרבנו, אגב, אם זה היה קר וינו, עברה סגורה בלתי מותאמת, היה צריך לומר קור וינו. לספרדים, קור וינו. אלא זה לא קור וינו, אלא קר וינו. ועושים זה בשם ברוך, ועושים בסך, ונקרא את המחון, ושם נקרא את המחון, ושם נקרא את המחון, ואין הבינים הכי ברכים, נקרא את המחון, ושם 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 נקרא את מה שזה הנזאת וגם נזאת וזה, מה, אין יותר? סבאנו. לא סבאנו, אלא סבאנו. תראו את מרחז ושנים. קב שופר גדול שנים, איזה גדול. וקבצנו. לא קבצנו. מה זה אומר? השיבה שופטנו. קבצנו. ויעשינו קיבה תחילה, לא קיבת תחילה. קיבה תחילה. וצדקנו, לא צדקנו. בכל אויבינו, לא אוי, אוי, מתאים. אוי וי, נעשה טוב, אוי וי. לא, אויבינו, עמך. למה עמך? למה לא עמך? כי מם יש דגש. כאילו כתוב עמך. דגש, נגש. כשיש שווה, שווה. כשיש שווה אחרי שווה, הראשון הוא שווה נח, השני הוא שווה נח. למשל, משפחות. מיש, שווה נח, פחות. שווה נח. שוונח, מיש, פחות, שוונח. אותו דבר פה. זה כאילו כתוב, עמך. אז אני מחזיק לי שירית עמך, ביתי זו, סופריהם. הבו תכים. חס דך. לא חס דך. אלא חס דך. נשעננו. לא נשען, נו, נשעה, ננו. ירושלים, עירך,
לא ירושלים עיר ח, לא עיר ח. וכיסא דוד אב דחה, ברור. יש שני שווה. אב דחה. אז הראשון הוא שווה נח, והשני הוא שווה נח. את סמר דוד אב דחה. כי לישוע דחה. לא כי לישועת ח. לישוע דחה. ומי מלפניך, דגש בלמד, ומיל לפניך, כל פי עמך, כבר היינו רצה בעמך, המון יש עמך בזיזור, זה מה? ותחזננו בשובך, לא בשובך. מודים אנחנו יודעים, נשמותינו הפקודות, לא נשמותינו הפקודות. אנחנו ניסיך שבחול, לא כל ניסיך שבחול. חול נפלאותיך, שוב, שווה ושווה, ועל נפלאותיך, ולא על נפלאותיך. שבחול. טובותיך שבחול, לא? שבחול. והמרחם, והמרחם, ולא המרחם. ילולו ויברכו. הבנת את היתרון. טוב, שיוחנן. שים שלום, טוב ורחם, חסד ורחם, ברכים. אחרי זה יצא להיות בורכים. גם לספרדים שליטה. לברכנו, עוד פעם, כל עם חרדות, המברך את עם ישראל לשלום, ולמכה ללי, למכה ללי, בואו לא למכה ללי. עשה למען שמח, למען יחה לצון, ולא למען יחל. הושיע ימי נך. מודים אנחנו יוצרינו. רוצים גם אשרי? לא, הבנתם את העיקרון. תקיימנו. יש דגש ביו. אז זה כאילו כתוב, ותקיימי. עד כאן דקדוקי עניות. אבל מה? איך אפשר להתפלל ככה? אתה אשכנזי או ספרדי? אשכנזי. אתה מדבר עברית בכלל? ספרדי הוא נולד ככה. הוא לא יודע לדבר אחרת. לפחות אל תפגין שאתה אשכנזי. הוא כבר נשוי, אז זה בסדר. לגבי. זה לא... למרות שיוצא הרבה טעויות כמו אכילה לאלה, חלה פניו, וכמו מחלה פניו. כן, היה חלט הגמרא. איך כתוב היה אומר... שכחתי. ואייבת במקום ואהבת. לא, ב-18, כבר לא זוכר. מלך אויב. מה? מלך אויב, צדקה מפנות. מלך אויב, לא, בגמרא יש משהו אחר, כבר לא זוכר. לא משנה, למה לקחו אותו? כי הוא היה צדיק וכולו. אז עדיף צדיק עם מבטא אשכנזי מרשע עם מבטא ספרדי. אבל אין דבר כזה צדיק רשע. גם אין אשכנזי צדיק. כולם צדיק. עמך כולם צדיק. מה הסיבה לכך שלומדים דווקא את עמוד בבלי ולא ירושלמי? מדוע הראשון יוחד תוספות? מתרצים סוגיות בבלי על ידי סוגיות בבלי ומבין את הירושלמי לתרץ רק כמוצא אחרון. שאלה ראשונה, מה הסיבה לאחר שלומדים דווקא את בבלי ולא ירושלמי? לומדים גם בבלי וגם ירושלמי. יש לך הוכחה? כן, הנה התוספות.
אם מביאים ירושלמי, סימן שלמדו. כן? השוונה מתארסת השוונה. אלא קודם לומדים בבלי, איך גר ירושלמי? הבבלי מבואר, מוסבר. הירושלמי קצר. זה בשביל גאונים. גם אין לו, בקושי יש לו פירושים. הבבלי מסביר ארוך ארוך, יש אלף פירושים, הרבה יותר קל. בית, בבלי ירושלמי, הלכה כבבלי. ריף סוף ירובין, הלכה כבטראי. כלומר, זה בנוי על ההנחה שמחברי הבבלי ראו את הירושלמי. אז מה ש... נפסק כמו ירושלמי, הכניסו בבבלי. מה שלא נפסק ירושלמי, לא הכניסו כמו. זה על יסוד דברי הריב, יש עוד שיטות כמובן. אבל בוודאי צריך ללמוד ירושלמי, לכן התוספות מתרצים בבלי על ידי בבלי. אם אין ברירה, טוב, נו, משעת הדחק, ירושלמי. האם זה נכון שירושלמי יתקבל אצל אשכנזים? יותר מהספרדים ומדוע, לא נכון. איך אומר הרב על הרמב״ם? הרב הזה, ביקורת, הוא פוסק הירושלמי. והרמב״ם היה ספרדי. תלוי איזה רמב״ם. איך זה הבדיחה? שני למדנים אשכנזים עולים לשמיים. אומרי, ולא מבין את הרמב״ם. הנה פה, אני אשאל אותו, מה הפרעים כזה כבר מבין, רמב״ם? לדוגמה, ספרדים מברכים את הברכה אחר קריאת שמע קטנה ושרחית משום שמופיעה רק ירושלים ושכנזים. מדוע בישיבה, סדר בוקר, נמשך ממש עד מנחה? הרי יש בכך בעיה הלכתית. של אין עומדים לתפילה, אלא מתוך הלכה פסוקה, משום שזה גורם לבעיה להתרכז בתפילה, כשצצות מחשבות על הסוגיה. בישיבה פה, לא מתפללים נדרה, מתוך הלכה פסוקה. כל תלמיד, לפני מנחה, צריך לסיים את הנושא. תלמיד שלא יסיים, יתבקש לעבור ישיבה אחרת. צריך לסיים את הנושא. ולא להישאר עם מיליון ספקות בראש. בית, לא מתפללים מיד מנחה. נוטלים ידיים, אומרים אשרי, אומרים קדיש, אלא מה אתה רוצה? זאת הפסקה שעה. מי שלמדן גדול, גם אחרי חודשיים זה... עולה לו לראש. ומי שלא למדם כמונו, ממילא הכל ירבוב אחד גדול. הם לומדים חפץ חיים לפני מנחה, שכחתי. אז זה חצי שעה בחפץ חיים, נטילת ידיים, כבר הספיק לשכוח כל מה שהוא למד כל הבוקר. לא יודע מה אנשים מביאים שאלות בניירות פתוחים. לא יודע, אין להם נייר, אני לא יודע. זה צרפתים. מה זה קשור? לא יודע. אם העולם יגיע לשיאו עם הגאולה השלמה של העולם ושל עם ישראל, האם לא תהיה יותר התקדמות? כי העולם יגיע למקסימום. תשובה. כשנגיע לגאולה שלמה, יש גאולה אחרי הגאולה שלמה, שלמה בריבוע. ואחר כך עוד ועוד. תלמידי חכמים אין להם מנוחה. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כשנאמר ילכו מחיל לחיל. בעולם הבא, יש עולם הבא אחריו. ככה ספר הזוהר אומר, עולם הבא, עולם ההולך הוא בא. אחרי עולם הבא, הבא אחריו, עוד, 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 עד אין סוף. מה אדם יכול לומר, הגעתי לשלמות? שלמות זה לא מושג אנושי, זה מושג אלוקי. מושג אנושי, השתלמות.
מתקדמים, מתקדמים, כל הזמן. אדם לא יכול לומר, הגעתי לשיא, אני אלוהים, כן, כן, כן. שם, בית חולים, חולי נפש. לכן, תמיד יש התקדמות. הרמב"ם אומר, יומות המשיח, שקט, שלווה, סוף הלכות מלאכים, אז נוכל ללמוד בשקט, לא יפריעו כל הזמן, אספקה וזה, ואז נגיע לעולם הבא. אתה רואה, הגאולה השלמה המשיח, נגיע לעולם הבא. גם ימות המשיח, אומר הרמב״ם, התחלת ימות המשיח הוא עושה מלחמות, אחר כך תתיישב מלכותו, מעדנים ומוצויים כאפר. אתה רואה, גם ימות המשיח, יש ראשית ימות המשיח, הגיע המשיח, מלחמות, כולם מתגייסים לצער. אחר כך יש שלום. אתה רואה, גם ימות המשיח יש מדרגות. גם הרמב״ם אומר, ימות המשיח, ביאת המשיח, חמת גוג ומגוג, תשובת עם ישראל. אז בעולם הבא, העולם הבא, אחריו, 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 עד אין סוף. כן. במערל מה? נאסף אל השם. הוא נאסף אל השם. אבל להיות נאסף אל השם, יותר נאסף, פחות נאסף, יותר ויותר, עד אין סוף אפשר להיות נאסף. להשתאווה בגופה דמלכה. יותר להשתאווה, יותר להשתאווה, עד אין סוף. נאסף אל השם, אין הכוונה שהוא נעשה ריבונו של עולם. איך בילם? זה מתאים לפרשת השבוע. נשיר. למה צריך לאכול ולשתות כמות מסוימת בזמן מסוים כדי לומר ברכה אחרונה? מה, אי אפשר לומר תודה אם אכלו פחות מכזית? תשובה. חכמים לא קבעו ברכות על כל דבר. למשל, קבעו ברכה על אוכל, לא קבעו ברכה על נשימה. אבל בשביל כתוב, כל הנשמה תהליה, על כל נשימה ונשימה חייב אדם להליה. הלכתי לבית חולים לבקר, שכחתי שום. על הקיר הוא נמצא, שמת ממחלה. מה? לא. היה נשוי. השם פרח. ביקרתי עוד בית החולים, היה נושם ככה. הוא הבין. מה זה, על כל נשימה צריך להליליה. אבל קבעו ברכה, מי לא קבעו ברכה? לא קבעו ברכה על מוזיקה. הולך לקונצרט, נהנה שעה. כי הלכה אסור, אבל נגיד, אין ברכה. אז יש מחמירים. מביא כוס מים, ועושה הכל מדברו. קונצרט. על נשיקה, לנשק את אשתו, לא קבעו ברכה. מה יותר טעים, לנשק את אשתך או כוס מים? נשק את אשתך. המחמירים, הוא בא הביתה, לוקח כוס מים, שותה, מנשק, מברר, מנשק את אשתו. אומרת לו, אשתה, מפסיק עם השטויות שלך, זה מה שאתה לומד בישיבה שלך. לא קבעו ברכה על הכל. אנחנו לא יודעים על מה קבעו, על מה לא קבעו. אז הרמב"ם יש לו שיטה כזאת, ראשונים אחרי שיטה אחרת, הגר"א שיטה אחרת, המון המון שיטות. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך ברכה. אנחנו לא יודעים. אז חכמים קבעו ברכה על כמות שאוכלים, ושאוכלים במשך זמן. אחרי זה לא נקרא לאכול. לאכול זה לאכול כמות בבת אחת. אבל אם אתה שותה פירור בבוקר, שני פירורים בצהריים, זה לא נקרא לשתות. זה נקרא להרטיב את השפתיים. אני לא יודע. אם אתה אוכל שליש בוטן, עוד שעה שליש בוטן, זה לא נקרא לאכול.
זה נקרא פיצוחים, זה נקרא לדגדג את הפה, זה לא אוכל. כלומר, כדי שיהיה איכות של אכילה, צריך כמות של אכילה. כבואר בחקירס של רב חיים, כדי שיהיה חליס של איכות, צריך כמות מסוימת. עד כאן החקירה הזאת היום. טוב.